שנה, כשאחותי תומא שנמצאת פה, ואני הוזמנו לאתר הצילומים של הסרט מחוץ לווינה, בתוך יער גדול. יש בילסקי על הסט, אמרו אנשים, לבושים בכל מיני סמרטוטים, מעילים וכובעים ומגפיים שדשדשו בשלג המלאכותי, השמיעו כל מיני רעשים מלאכותיים של מכונות ירייה, ורק היער היה אמיתי, והקור חדר לעצמות. עת זו היא קיבל אותנו בדמעות פנים. הבת של עשהאל, הבנות של חיה, שניהם בסרט כמובן, ההתרגשות גדולה ופיק ברכיים בצד שלנו. אישה גבוהה התקרבה אלינו ואמרה, אני סבתא שלכם, צעירה ממני בהרבה, בואו נפגוש את סבא. שניהם היו ניצבים, ליטאים מהכפר הסמוך. המראה היה סוריאליסטי, אבל זו לא נתן לנו לנשום. בואו תראו משהו מיוחד, הוא אמר. פינה את השטח והראה לנו צילומים שנעשו כמה ימים קודם לכן, חתונה עליזה ביער. הסואל וחיה, הסואל זה כמו ביידיש, כי ככה גם בסרט, אבל זה עשהאל מהתנ"ך. הסואל וחיה חתן וכלה, כלייזמרים, שמח, חופה, כדת וחדים, הוא שובר את הכוס, היא בהינומה, החיים ביער תחת הכיבוש והאימה נראו שמחים מאוד. במציאות, עשהאל חיזר אחרי חיה, שלא ממש נענתה לו עד ליום שפרצה המלחמה. ורק אז היא הבינה שחייה וחיי הוריה תלויים בו. במציאות, ההורים של חיה דרשו נישואים כדת. עשהאל שמח ונתן לחיה במתנה אקדח, שתהיה מוכנה לחיים ביער, שתשמור את הכדור האחרון לעצמה, רק לא ליפול חיים בידי הנאצים. להגיד שמכונת זמן באמת קיימת זו קלישאה נפוצה, אבל המעבר בין כאן ועכשיו לבין 60 ומשהו שנים לאחור היה מטלטל. ואני לא מדברת רק על המפגש והצילום הקבוצתי עם דניאל קרייג, הכוכב על. עם זה הייתי יכולה להתמודד בקלות. מה שהיה קשה זה לפגוש את האבא שלא הכרתי. אבא שלי, עשהאל בילסקי, שהיה מפקד הלוחמים של הגדוד, שהיה בין הראשונים שהקימו אותו, נהרג בסוף המלחמה. כמו שתראו בכיתוב שמלווה את סופו של הסרט, אני נולדתי ביום שאימי קיבלה את ההודעה על מותו, אבל בילדותי לא ידעתי על זה דבר. מאז היו שנים שברחתי מהבשורה, לא רציתי להיות ילדה יתומה, והכי רציתי להיות כמו כולם. אחר כך באו שנים אחרות, והיום בזכות הספרים שנכתבו על הפרטיזנים של בילסקי, וגם בזכות הסרט של אדוארד זוי, כשאנחנו הולכים לראות, קיבלתי את אבא שלי בחזרה. צעיר ונאה, מדבר אנגלית מצוינת, זוי חברים, עשה את הלא יאמן. הוא לקח סיפור קטן, עכשיו זה ברצינות, לא בשביל הצחקות. הוא לקח סיפור קטן, האמת סיפור גדול, אבל סיפור נקודתי, והפנים אותו. הוא לקח חתיכת חיים של יהודים נרדפים, רעבים, לבושי סחבות, והפך את החיים שלהם למסמך של גבורה אנושית, עם דגש לא רק על הישרדות ונקמה, גם על השמירה של צלם האדם, וזה מתאים לנו. הסרט מספר על האחים בילסקי, דודי טוביה שנהג לומר, יותר חשוב שתצילו יהודייה זקנה מאשר תהרגו 10 גרמנים. דודי זוש, שכל חייו היה נועז ויפה תואר שקשה להבין. אבי עשהאל, אחותו טייבה בילסקי, שהבת של הבלה פה, כאן. וואו. ודודי ארצ'יק, שהיה ילד בזמן המלחמה. הסרט מספר על אנשים שאיתם ועל 1,230 יהודים שהצליחו לברוח מבורות ההריגה במזרח. במזרח אירופה, כי שם לא שלחו לגטאות, לא שלחו למחנות, אלא רצחו. יהודים שהצליחו לברוח, הם הצליחו לברוח כי הייתה להם כתובת, הכתובת של בילסקי, בזמן ובמקום שיהודים בכל מזרח אירופה נחשבו להיסטוריה. הם חשבו שהם היהודים האחרונים שנשארו באירופה, ולמחנה שלהם ביער הם קראו ירושלים של היערות. מעניין איפה ירושלים. ירושלים של היערות, יש כל מיני ירושלים. ועכשיו הם חוזרים אלינו ובזכותך אין זוי. הם יגיעו ללבבות של הרבה אנשים בעולם, יפעילו את כיס הדמעות, והייתי רוצה לקוות שיתעו באנשים גם תקווה. אני יכולה להמשיך ולספר לכם על הבילסקים ועל הסרט, אבל אין זוי עשה את זה הרבה יותר טוב ממני.
אז תודה, אד זויק. I thank you for the million time, for what you've done to us and to many of us, not just to Bielski. אני חושבת שזויק, אם הייתי יודעת להגיד את זה באנגלית, זה היה טוב. הוא במים משמע יותר, נו, יש מישהו? מנש, מנש. מנש, אנגלית, that's good English, yeah. במים משמע יותר, למרות שהוא אוהב להסתיר חלק מהנשמה הזאת, בתוך ים של רעש, של גזים, פצצות, אשן והמון אקשן. תודה לאנשים שהיו שם, לפרטיזנים שפה, ולצאצאים שלהם, ותודה לכולכם שבאתם. Ed Zwick made great films like, just to remind you, like Glory, Legends of the Fall, Siege, Traffic, The Last Samurai, Blood Diamond, the recent Blood Diamond, with leading actors such as Denzel Washington, Morgan Freeman, Brad Pitt, Julia Ormond, Anthony Hopkins, Leonardo DiCaprio, and others, many others. And I wish to say that in your films I find a fascinating quest for a better understanding of the individual in very complicated and different and difficult and violent world in many times.